צריכים לדעת, רבותיי, נאמן עלה לדיין. אני ריבונו של עולם, אתה אמרת, אני עושה. אני לא שואל שאלות. אני יודע, אמונה. אנשים לא מבינים מה זה אמונה. אמונה זה אתה נאמן עליי. אני סומך עליך ב-100%. אם אתה עושה, מה זה אם אתה עושה? יש משהו שהשם לא עושה? יש כאלה אומרים לפעמים. עוד הרב, נראה לי שזה משמיים. ואם זה לא מהשמיים, אז איפה זה? מהארץ? מה זה נראה לי משמיים? יש משהו שהוא לא מהשמיים, כאילו מאיפה זה בא? הכל בא מאיתו יתברך, הכל בגזרת עליון. זה הקדוש ברוך הוא עושה. אז גם שמשהו לא מוצא חן בעיניך, בדרך דע לך, זה הכל לטובה. גם אתה לא תקבל. כביכול, במיל מחות, השם אמר לך לא. הלכת, עשית, רצת, התרוצצת, הפכת העולם בשביל לעשות משהו, בסוף הכל יתהפך. גם זו לטובה. מה עשה ברבי עקיבא? שהיה בא בדרך, ונסע לקח איתו תרנגול, והיה רוכב על החמור ונר. הגיע באמצע היער, למה לקח חמור, עוד רכב עליו. למה לקח תרנגול שיעיר אותו בבוקר לתפילה? אז לא היה שעון מעורר. ימלא אותו עם קפיץ או שישים בטריה היום. איזה קרה תרנגול? מישהו פעם סיפר לי, אומר לי, הרב, אתה שומע? אמרתי לו, מה? אומר, זה בן אדם אחד, היה לו שכן שלו תרנגול. כל בוקר, מה היה מפריע לו לישון? היה בחמש מעיר אותו, ההוא קם, וזה יושב. קוקוריקו! קוקוריקו! עכשיו יש כאלה. גם אם ינבח אליו 800 אמסטפים ינבחו, הוא ממשיך לנחוך. הוא לא שומע. אבל יש אחד מסכן, הוא שומע יונה, הוא שומע קוקו, הוא מתעורר. היה שומע את התרנגול, היה דופק לו את כל השינה. אומר לו, תשמע, תעיף את התרנגול שלך, תעיף את התרנגול שלך, תעיף את התרנגול שלך, תעיף את התרנגול שלך, אני אומר, תעיף את התרנגול שלך, הוא שיגע אותי, תעיף את התרנגול שלך. הם אחד, ההוא בא רואה את התרנגול שלו מת. אומר, מה עשית לתרנגול? אומר, לא, כלום, תפסתי את הראש שלו, סיבבתי אותו, פשוט כיוונתי אותו לשעה 10. הוא היה מקוון לחמש בבוקר, כיוונתי אותו ל-10. מה קרה אחר כך, אני לא יודע. פסיק רשא, לא יודע מה קרה. אז הוא לקח את התרנגול שירד אותו בבוקר, ונר, כדי שיוכל ללמוד תורה. ואותה רבי עקיבא יושב בלילה, בא ללמוד תורה, בא הרוח קיבטה לו את הנר. אמר רבי עקיבא, גם זו לטובה. בא עטול דרף לו את התרנגול, אמר גם זו לטובה. בא אריה דרף לו את החמור, גם זו. אין לו איך לחזור הביתה, אין לו חמור, אין לו נר ללמוד תורה, ואין לו איך לקום בבוקר לתפילה. בואי נה. יש כאלה חושבים, מה קרה לך? אני עצבני, זה עבודת השם, איך אני אקום לתפילה? ולהיות עצבני זה עבודת השם גם? או שזה עבודת היצר? תגיד לי אתה. מי שלח את החמור לקחת את אריה, לקחת את החמור? לא יודע, הוא בא לבד עם בח שמו. לא, הוא לא בא לבד. כשמחו הוא אמר לאריה, סיבו, לקח את החמור. מי אמר לחתול לאכול לך את התרנגול? לא יודע, עם בח שמו, נראה לי זה חיזבאללה הגיע. הקדוש ברוך הוא כיוון את התרנגול, חתול יאכל את התרנגול. ומי כיוון את הרוח? לא יודע, נראה לי זה ממעץ. הלו, השם הביא רוח, חבוד חתנר. אמר רבי עקיבא, גם זו לטובה. מה התברר בבוקר? באותו כפר סמוך הגיעו שודדים, בזזו את כל העיר, הרגו אנשים. אמר רבי עקיבא, תראה, השתבח שמו לעד. מה היה לי נר השודדים, היו רואים אותי, היו באים גם, תופסים גם אותי. אם היה תרנגול היה צועק, היו באים תופסים אותי. אם היה חמור היה נוער, היו תופסים אותי. כזה יוכלו לקח את כולם, כדי שאף אחד לא יראה אותי. לטובתי נשמרה רגד פרתי. מה אתה מבין? חוקת התורה. בעיניים שלך זה נראה חוק, אבל תדע לך, גם לחוק יש מאחורי זה הסבר של מי שאמר והיה העולם. הוא לא אמור לתת לך הסברים, הבן אדם.